מקום, כאן אנחנו נופיע. כאן נשחצו? אה, נהדר. אה, מצאת אותי. מי שנכנס אדר, משחק פורים מתחיל. העולם הוא חגיגה, העולם הוא הצגה, או אין כמו פורים, לריקודים ולשירים. העולם הוא מסכה, הוא גביע של שמחה, ואנחנו ליצנים, בידינו רשנים. במועדון ששמיל, משחק פורים מתחיל, המועדון ששמיל יצא לרחוב. החש בראש הכסיל, עשה לנו תרגיל, אבל סבלנות הסוף הוא טוב. במועדון ששמיל, משחק פורים מתחיל, המועדון ששמיל יצא לרחוב. החש בראש הכסיל, עשה לנו תרגיל, אבל סבלנות הסוף הוא טוב. במועדון ששמיל, משחק פורים מתחיל, המועדון ששמיל יצא לרחוב. באמת, די, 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 מוטב שנפסיק להשתעשע. אחרי הכל, חגיגות זה עניין רציני. מוטב, מוטב, אולי תלמד לדבר עברית? אולי את תלמדי עברית? נו, באמת, מצאת לך זמן להתווכח. נו, די, עכשיו הזמן להתבדח. נכנס אדר, הזמן קצר, ושום דבר עוד לא מוכן. קדימה, להתלבש. אני אסר על זאת, לא אבטר. תפסיקי לקפוץ כל הזמן ולחשוב רק על עצמך. נו. נעלבה. אי אפשר איתה, זה בלתי אפשר איתה. שמילה, שמיל מול מויש. סליחה, תראי, פשוט צריך לעשות קצת סדר במחשבות. מה דעתך שנשב יחד ונחשוב? טוב, אז נחשב. חושבים. חושבים. מה זה? מה? תגידי, את רואה מה שאני רואה? אני רואה אותך הרבה פעמים, שמיל. רגע, יכול להיות שאנחנו כבר שיכורים? אולי, כי היו פורים, שמיל. תגידי לי, כמה פעמים את רואה אותי? רגע, אני אספור. נעמוד בתור מלפנים ומאחור, שמיל הלצים, שמיל ויזאטה, ואחיו הוא שמיל המדאטה, וגם שמיל מיל ראש, חתולו של חש בראש, וגם שמיל קוצץ עם אחיו שמיל בקוצץ, ושמיל מיל וגם שמיל מלט, אהובים הם על המלך, ושמיל אח שטרפן עם פיצ'גן וספם, וגם שמיל מיל מוש שעל הודו ועל קוש, ואשתו שמיל מיל הדרש לידה שמיל תנתרש, טרי לי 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 מגילת המלך שמיל. נעמוד בתור ואותנו כאן נספור, משפחה שלמה של שמילים, אז תזמורת בואי נגני לי, טרי לי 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 מגילת המלך שמיל, טרי לי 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 מגילת המלך שמיל. אמרינה לי שמילים כיקירתי, בוץ וארגמן שלי. כמה שמילים אמרת שראית? עוד שמילים חוץ ממך. שמיל יש רק אחד, אתה. זאת אישה. ועכשיו חצי מלכות שלי, למלאכה. לי בגדי מלך, ולך בגדי מלכה. יש ליצנים מכל מיני מינים, יש גדולים ויש קטנים ויש רזים ויש שמנים, יש עצובים ויש שמחים,
יש צוחקים ויש בוכים. יש ליצנים, יש מוקיונים עם ציורים על הפנים. הם נבונים, הם מתוקים, הם משונים, הם מצחיקים. יש ליצנים מכל מיני מילים. מי ראה ליצן עצוב? לא אני, מה פתאום? עם דמעות על הפרצוף לא ראינו בשום מקום. יש ליצנים נורא מעניינים, למשל ליצן עצוב. אבל זה לא יכול להיות. הצחוק היה סתם מצויר והדמעות אמיתיות. כולם ידעו שהוא עצוב, הם צחקו לו בפנים, כי הליצן הזה יצחיק יותר מכל הליצנים. יש ליצנים נורא מעניינים. מי ראה ליצן חכם? לא אני, מה פתאום? עם קמטים ועם זקן לא ראינו בשום מקום. יש ליצנים זקנים ונבונים, למשל ליצן חכם עם סיפורים מעניינים. לאנשים זה לא אכפת מה מספרים הליצנים. הם לא ידעו שהוא חכם, הם צחקו לא בפנים. אך הדברים שהוא אמר הם הדברים הנכונים. יש ליצנים מכל מיני מינים. יש ליצנים מכל מיני מינים. אני אהיה אחשוורוש. ואני ואני חמור קופץ בראש. אני אחשוורוש ואת אשתי ושתי. אבל עוד לא התלבשתי. אז אם כך ומידך תהי זרש. ואתה כמדומני קרש. ואת ויזתה. ואתה המדתה. ואת פשטידתה. ואתה טיפש כמו בלטה. ואת בטטה. מישהו לקח את הכיסא שלי. מישהו לקח את הכיסא שלי. מישהו לקח את הכיסא שלי. שום דבר לא קרה. ולא צריך לקרוא למשטרה. כי אני אחשוורוש וזאת אשתי. ושתי. או זרש. אתה בעצמך קרש. ויזתה. הנדתה. פשטידתה. בלתה. בלתה. להריב. היום פורים, וכל אחד יכול להיות כל מה שהוא רוצה, העיקר שאני אסתר, ואתם ליצנים, מבינים? מבינים. עוד רוממותו שמיל ראש. עוד רוממותה שמיל אסתר. אני מתכבד להזמין את ליצני החצר.
מיאו. קהל נכבד ונכבדה, עכשיו אחוד לכם חידה. מה אמר אמן לאחשוורוש? אין לי מה ללבוש. מיאו, יש לי עוד חידה. מה אמר אחשוורוש להמן? מה אכפת לי, זה היה מזמן. עוד חידה ולא יותר, ואחרוד אני, אסתר. איך תבדילו חברים בין פורים לכיפורים? שואלים? מתי פורים? מתי פורים? מתי פורים? זה טוב לצחוק, לצחוק בפה מלא, וזה לא צחוק, מי שצוחק לא חולה, צוחק תמיד, מי שצוחק אחרון, אך לפעמים, זה מדגדג בגרון, זה מדגדג בגרון. יש צוחקים בצחוק מתגלגל, ויש צוחקים לאחוד. יש צוחקים למי שנופל, ויש צוחקים מבטיחות. יש צחוק שובב, יש צחוק עצום. יש צחוק בצד, יש צחוק חשוב. אי צחוק בטפלי, הצחוק משתחרר, משתחרר בלי רשות, פשוט פוקק מבקבוק משתחרר. כמו פיוק עם מי שהוא אותי פתאום מצחיק, אני מתחיל לצחוק ולא מפסיק, זה טוב לצחוק, אז למה שלא תצחקו? תראו איך אתם תדבקו, תראו איך אתם תדבקו. תם המן, תם המן. עוד מעט תראו איזו אוזן המן. אוזן המן של פרס ומדי, הפרס לתחפושת שתהיה יפה מדי. איזה ריחות, זה עושה תיאבון. מה עוד חסר? נקרא במתכון. שתי כוסות קמח עוגה. שתי כוסות קמח עוגה. שתי כוסות קמח עוגה. אבקת אפייה. אבקת אפייה. אחד סודה לשתייה. אחד סודה לשתייה. שקית צימוקים קטנה. שקית צימוקים. וחבילת פרק טריה. וחבילת פרק טריה. כוס סוכר גדולה. כוס סוכר גדולה. שניים לימון. שניים לימון. שניים לימון. שניים לימון. סוף המתכון. ומה עכשיו? להכניס לתנור
מהר לאפות. כי עוד מעט מתחילה תחרות התחפושות. הם באים, תרב תעבור כאן בסך תהלוכת תחפושות מפרס ועד מדי. והזוכה המאושר יזכה בכבוד ובעיקר פרס אוזן המן מפרס ועד מדי לזו שתחפושתו תהיה יפה מדי. קבלו אותם! נו, אז למי ניתן את הפרס? מה את אומרת? מה אתה אומר? אני אומר פסק זמן, זה מה שאני אומר, אסור למהר. מה אתם אומרים ליצני החצר? אנחנו אומרים שאסור למהר. צריך לתת זמן לאוזן המן. הם צודקים, זה מה שבדיוק אנחנו אמרנו. המלך מתייעץ. וכשהמלך מתייעץ? על ירשרש עלה של עץ. ציפור על גג אל תצייץ. ורק הלץ הוא יתלוצץ. Thank you.
סבתא יוכבת כל היום מתגלגלת בלה משקפיים ורודים. יאו, סליחה. פרס אוזן המן מפרס ועד מדי, למי שיכול לומר בלי להתבלבל. את קוצץ, בן קוצץ, רק קוצץ, נה קוצץ. ולמי שיוכל לומר בלי להתבלבל, גידל גדל נחש את שרה שר השיר שמח. ונראה מי יכול לומר חוץ ממני ולומר את זה בלי ליפול. תיתתי תתה, לא תיתתי תתה. בבוקר טיטיטיטטה, כיוון שטיטיטי אני את הטה, אז כוחו לטטטטה, אני במיטה ואתה טטטטטה. אז מה אם בבוקר טיטיטטטה, בבוקר טיטיטטטה, בבוקר את טיטיטטטה, נתתי גם כעת את הטה. ומתות ממך ומתת ממך, נתתי גם כעת את הטה. ואם לא תטטה שתתה. אם אני אשתתה ואתה תשתתה, אז מי יתתה יתתה? אם אני יתתה ואתה תתתה, אז מי בכלל ישתתה? אם לא תתתה אז אני אלהתה את כל המלוכה תתה. אוזן המלך ללהקת איזולירבן. רגע אחד, מה פתאום שאני אתן להם פרס? מה פתאום? לא התחפשתם בכלל? תתחפשו, אז נראה.
פורים השנה התחפשתי למלכה, כתר לי על הראש וגלימה ארוכה. פורים השנה התחפשתי למלכה, היא למלך שלה מחכה. פורים השנה התחפשתי לכלה, זר פרחים לי ביד ושמלה לבנה. פורים השנה התחפשתי לכלה, וחתן נסדר בשבילה. התחפשתי לטייס, כובע ואוזניות ומיד אני טס. פורים השנה התחפשתי לטייס, הנה הוא למטוס כבר נכנס. פורים השנה התחפשתי לליצן, לליצן של קרקס מאופר בלבן. פורים השנה התחפשתי לליצן, בידו הוא יחזיק רעשן. אבל כשניסינו להוריד את התחפושת, מה שהוא טוב קרה. לא, היא לא ירדה, היא לא ירדה. אבל כשניסינו להוריד את התחפושת, מה שהוא טוב קרה, יהיה בחופשים כל השנה. השנה התחפשתי לחמור, אוזניים ארוכות וזנב לי מאחור. פורים השנה התחפשתי לחמור, התחפש לחמור קטן אפור. אבל כשניסיתי להוריד את התחפושת, משהו נורא קרה. לא, היא לא ירדה, היא לא ירדה. כשניסיתי להוריד את התחפושת, משהו נורא קרה. הוא יהיה חמור כל השנה. המן, הנה תראו איזו אוזן המן. אוזן המן של פרס ומדי, הפרס לתחפושת שתהיה יפה מדי. איזה ריחות. זה עושה תיאבון. מה עוד חסר? סוכר ופזמון. אם קמת קצת על רגל שמאל ולחייך אינך יכול, מצב רוח יש לך תשעה באב. ישנה תרופה אחת בדוקה, אף כאן עוצצת מתוקה, שפר, בין רגע את המצב. כי כפית של סוכר את הכאב עם השכיחה, גלולה היא ממתיקה, צערות היא מרחיקה. כי כפית של סוכר היא התרופה לכל מכה, אולי ככל סוכר. אמר לך על הנשמה ולא ברור בכלל על מה, מרגיש ששום דבר כבר לא חשוב, שהעתיד נראה קודר, גם זה מותו פזמור חוזר. כפית אחת ולא תהיה עצוב, כי כפית של סוכר את הכאב עם השכיחה, גלולה עם המתיקה, שרות עם הרחיקה. כי כפית של סוכר היא התרופה לכל מכה, אולי כסוכר. אם זאת יודע כל תינוק, כי טעם החיים מתוק, ואחרון
לולי ממתיקה, שרות היא מרחיקה, כי כפית של גזרי התרופה לכל מכה, בואו לה כקורס סוכר. ואיזת החמוד צריך להסתרק, לא לזוז, לא לפהק, תפסיק לגרד בראש, אנחנו הולכים לבקר את המלך החשברוש. אתה רוצה ללכת ללונה פארק בפעם אחרת? או, איפה ושתי? היא קוראים תמיד מאחרת. בשתי! אני באה! או, אין זמן, כולם מחכים לאוזן המן. לאן את הולכת? לאן את הולכת? ספחת! שכחתי לקשור למקפחת. מה אני אגיד לך? יצא נהדר. אכלת את הפרס, בעלי היקר? אכלת את הפרס? המלך יכעס. כפתור בפרח. דוד ויונתן. אמנון ותמר. חוץ ומחת. דייסה בצלחת. זוג תחתונים. זוג משקפיים. זוג מהשמיים. זוג מכנסיים. והייתם זוג, כן זוג מן השמיים, הוא קופץ בראש, היא הזנב. והיא פרפר פרפר ללא כנפיים, מנסה לעוף, היא החרב. כפתור בפרח ומלחמד הם כמו זוג יונים, יחד הם רוקדים כך עד הערב ובמכנסיים ישנים. במכנסיים ישנים. רוצה סוף סוף להעניק את הפרס הראשון, לא לאמן, לא למרדכי, ואפילו לא לאסתר. על הפרס אני לא אוותר, את הפרס הראשון, על התחפושת המוצלחת ביותר, אני מעניק לי, לאחשוורוש, מלך פרס ומדי. שאוהב את עצמו קצת יותר מדי. ובכן, אני מזמין את לצני החצר לערוך את השולחן ולהביא לי את אוזן המן. אחת אוזן המן בתנור. אחת אוזן המן
בתדור. תודה. מיאוט. רגע, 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 משהו פה לא כל כך ברור. אני לא רואה ולו אפילו פירור. יסלח לי המלך, אבל האוזן המן אצלו על השולחן. רגע אחד, יש פה אי הבנה. אני לא רואה ואפילו לא צלחת ריקה ולבנה. אם על המלך ייטב, יסתכל ויראה. המלך מסתכל, אך המלך גם איננו רואה. משום שהמלך שיקור. אני שיקור. אז אני שיקור. אז מה את עושה מזה עניין? מה אתם עושים מזה עניין? רגע אחד, אתם אומרים שיש פה אוזן המן? אז יש פה אוזן המן. נו, טעם המן. אוי, זה אפילו משעשע, זה הכל נחמד, אולי אפילו מצחיק. אז למה לא נצחק ביחד? צחקו אל השכן מימין, חה חה חה, צחק גם לשכן משמאל, חה חה חה, ועכשיו גם אלינו, חה חה חה. תודה, זה הכל, תודה, זה הכל. אוי, אולי הם גם יודעים לשיר? לא, לשיר? בואי נשאל אותם. תנסה. אז למה לא נשיר ביחד? שירו לשכן מימין, לה לה לה, קצת גם לשכן משמאל, לה לה לה, ועכשיו גם אלינו, לה לה לה. תודה זה הכל, תודה זה הכל. אולי הם גם יודעים למחוק קו. למחוק קו? אז תנסה. ננסה. אז בואו נמחק קו ביחד, מחאו קו לשכן מימין, קצת גם לשכן משמאל, ועכשיו קצת אלינו. תודה זה הכל, תודה זה הכל. אז אולי אנחנו עכשיו נבלבל אותם. כן, אבל תיזהר שאני לא אתבלבל. נראה. אז בואו נתבלבל ביחד. צחקו לשכן מימין, חה חה חה, שיר לשכן משמאל, לה לה לה, מחאו כף עלינו. תודה זה הכל, תודה זה הכל, תודה זה הכל, תודה זה הכל. תודה רבה, תודה רבה לכל האורחים שהשתתפו כאן בחגיגה. לחתולה יעל עמית, לליצנים עזרא ואירית דגן. תודה רבה לאלי גורנשטיין, תודה רבה לשולה חן, תודה רבה למוכר הבלונים, תודה רבה למוכר הסוכר, וליושקה שהביא לנו את הפוני, ולכל האורחים, לרקדנים ולרקדניות ולתחפושות. חג שמח ולהתראות במועדון בהצגות הבאות.